אז הלכנו לראות את המיניונים, שאם אתם לא יודעים מי הם, יש לכם חור רציני בהשכלה. הפעם אנחנו חוזרים אחורנית, הרבה לפני עלילת סרטי גנוב על. המיניונים מנסים למצוא להם בוס מרושע ואכזר, אבל הבעיה היא שכמו שהם מוצאים אחד, ככה מהר הם נפטרים ממנו. ובטעות, וממש כמו בטריילר הראשון שיצא אם ראיתם, הם נשארים נטולי מנהיג, מדוכאים ומאוד אומללים. עד שיום בהיר אחד, אחד מהם מחליט לצאת למסע ולמצוא להם מנהיג רשע חדש. אל קווין מצטרפים בוב וסטוארט, ועד מהרה הם מוצאים את עצמם במסע משוגע, קופצני ובעיקר מאוד משעשע. לא נגלה לכם את כל העלילה כדי שלא לעשות לכם ספוילרים, אבל אנחנו בהחלט יכולים לגלות לכם שאם גם אתם לא עומדים בקסמיהם של המינונים הצהובים החמודים נורא, הסרט הזה הוא בדיוק בשבילכם. הוא לא מושלם, אבל הוא נורא מטופש, וזה הופך אותו למצחיק נורא. למעשה הוא כל כך מטופש שהייתי צריכה ללכת לשירותים באמצע הסרט כדי שלא יברח לי. כן, הוא עד כדי כך מצחיק. האנימציה שלו נפלאה, הדיבוב שלו קורה ובאופן כללי הוא די מושלם, לפחות מבחינתנו. אבל, ויש אבל גדול, אם אתם לא בעניין של הומור נונסנס דבילי, והקולות של המיניונים נורא מעצבנים אתכם, אין לכם מה ללכת לראות אותו. לסיכום, המיניונים הוא הפתעה מרעננת לחופש הגדול. הוא לא לוקח את עצמו ברצינות, הוא קורע מצחוק, וביד אחרי שהוא מסתיים, מתחשק לצפות בו שוב. הוא מאוד מתאים לילדים, אבל לא לילדים קטנים מדי. הוא בהחלט מתאים גם למבוגרים שהם גם קצת ילדים כמונו, וכצפייה כיפית לכל המשפחה. ציון סופי שלנו להמיניונים. חמוד.